השבוע בסדר חברתי. מפגינים ביום כדור הארץ לא לייצוא הגז. אנחנו חושבים שמדינת ישראל צריכה לשמור את הגז הזה. עובדים סביב השעון, אך לא נהנים מהגנת חוקי העבודה. Put yourself in my shoes. How will you feel? You're working around the clock and you don't get paid for 2-3 hours. סקר חדש, עלייה חדה בסכומי התיווך שמשלמים מאגרי עבודה. אנחנו יכולים לראות איך ממש בחמש שנים זה זינק לסכום של כמעט 8,400 דולר. תביעת ענק של 4 מיליארד ש"ח נגד מקורות. מקורות בעצם לא חשפה את מה מדובר וכפתה על התושבים ללא ידיעתם את החשיפה לחומרים המסוכנים האלה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. ביום שני השבוע, יום כדור הארץ, יום ירוק שמשמעותו שמירה על משאבי הטבע למען הדורות הבאים, התקיימה במלון הילטון תל אביב הוועידה הלאומית החמישית לאנרגיה. שם התחככו בעלי הון עם פוליטיקאים כדי שהאחרונים יאפשרו להם לייצא משאבי הגז הטבעי שנמצאו בישראל לחול, ובכך להגדיל את רווחיהם. אל מול שר האנרגיה והמים סילבן שלום, השר להגנת הסביבה אמיר פרץ והמשקיעים, הפגינו פעילי הסביבה שקראו לא לייצוא הגז. החברות לא קנו את זה, הם קיבלו את זה. הם קיבלו את זה אפילו בלי מכרז, כדי שהם יוכלו להזרים את הגז לישראל ואנחנו נוכל ליהנות ממנו. כדי לייצא את הגז צריך אישור מיוחד, והם כרגע יודעים שהם צריכים את האישור הזה ופועלים במלוא המרץ כדי להשיג את האישור הזה על ידי לחץ של לוביסטים וחברות יח"צ. הגז שרוצים לייצא, צריכים במקומו לייבא דלקים אחרים, נכון? צריך למכוניות לדוגמה, צריך נפט, צריך גז נוזלי, מיובא, צריך דיזל לתעשייה, סולר. כל הדלקים האלה הם כולם יקרים פי 3 עד פי 5 מהגז. כמויות הן עצומות, לכן כשאתה מכפיל את הכמויות זה מיליארדי דולרים. בסביבות 900 מיליארד שקל העלות, שזה בערך פי 5 או פי 3 מהתמלוגים. המפגינים לא רק מבקשים לשמור על האנרגיה בתוך גבולות ישראל. חלקם באו למחות על הסיכון שבטיפול הגז ביבשה, סמוך לביתם במקום בלב ים. נושא ייצוא הגז וגם הטיפול בגז משתלבים ביחד, כי זה בדיוק מסמן את כל החוסר תכנון במדינת ישראל לגבי המדיניות באנרגיה. אנחנו חושבים שמדינת ישראל צריכה לשמור את הגז הזה. אנחנו רק אומרים למדינת ישראל, תטפלו בגז הזה בים, תשמרו על הבטיחות, על הביטחון, על הבריאות של תושבי מדינת ישראל. המשקיעים מצידם טוענים שרווח מייצוא הגז ימשוך לישראל עוד משקיעים לאיתור גז נוסף. דבר שהחברה הישראלית כולה תהנה ממנו. יותר היתרי ייצוא לא יפגעו בהיצע הגז לשוק המקומי. נהפוך הוא. הם יגדילו את ההיצע לשוק המקומי. למה? אם אי אפשר לייצא, והשוק המקומי כבר מכור מראש רובו ככולו להרבה מאוד שנים, אף אחד לא ירצה לחפש חיפושים נוספים. וגם אם הוא ירצה, הוא לא יוכל לגייס כסף לזה בשוק ההון. הטענה הקלאסית של בעלי ההון, הקובעת כי ככל שהם ירוויחו יותר כסף, יותר כסף יזלוג לציבור, התבררה כבר מזמן כמסקנה לא נכונה. ומעסקיהם של בעלי הון לתעסוקה שוטפת. מה הייתם עושים לו הבוס שלכם היה מחליט שלא לשלם עבור שעות עבודה נוספות אותן עבדתם? איך הייתם מגיבים לו מקום עבודתכם היה בחול ולכן יכולת המיקוח שלכם מוגבלת? את המציאות הזאת חווים על בשרה מדי יום אלפי מאגרי עבודה בענף הסיעוד בישראל. על ניצול כשר. בכתבה הבאה. מי מאיתנו לא התענג על הרעיון של לצאת לעבוד בחול, למצוא ג'וב החלומות ולהסתדר בחיים? אבל מה עם האנשים שישראל עבורם היא התפוח הגדול? My name is Sherima Kramer and from Sri Lanka, now 45 years old. I am now 5 years and 4 months. Well, I work with 2 people, husband and wife. Daily basis mine, I cannot really say this is what I am doing exactly because I go shopping, cleaning, cooking, ironing. Basically, I do everything around the house plus taking care of them.
ענף הסיעוד מעסיק קרוב ל-50,000 עובדים, שרובם המוחלט נאלץ להתגורר בבית המטופל ולהשגיח עליו 24 שעות ביממה. בכך, מתשתש לו הגבול בין זמן העבודה לזמן הפרטי. Well, there are no hours because I am living in, so it's 24 hours. It's like on duty, you know, it's on duty because in the night they can go to the toilet and have accidents in doing, you know, pee-pee, things like that. It can be 3 o'clock, it can be 2 o'clock, it can be 1 o'clock, you never know. So I just had to get up and work, help them. So it's on duty. They are paying for me for 8 hours. When we sign the paper, you know that we get a paper every month, it's only 8 hours. בשיחה עם מנכ"לית א.ש.ין סיעוד ורווחה, שמענו את הדברים הבאים. בפועל, לא עובדים יותר מאשר 8 שעות. בפועל, אם תספור את הדקות ואת השעות, אוקיי? אבל הצורך זה להיות כל הזמן. וזה הצורך. ואם לא אין לו הצורך הזה, אז בכלל לא יזמין אותם לארץ. אז הם בכלל לא יגיעו לכאן. הם צריכים לבחור או לבוא, להגיד זה מה יש, או לבוא בכלל. כן, אבל אם משווים את זה לעובד ישראלי ממוצע, זה קצת... אבל הם לא עובדים ישראלים, עובדים זרים, שבאים במיוחד על ויזה של קשיש. זה הצורך, אי אפשר לשנות את זה. וגם אי אפשר לתת יותר, גם ככה הם מקבלים היום הרבה מאוד כסף, הרבה יותר כפול ממה שהם מקבלים בשנים קודמות, כפול. יש להם דרישות מאוד גבוהות. המחלוקת בגין התשלום עבור שעות עבודה נוספות, התגלגלה לאחרונה לדיון נוסף בבגץ, אשר בחר לא להתערב. בכך השאיר על כנה החלטה קודמת, הקובעת כי חוק שעות עבודה ומנוחה לא חל על עובדי הסיעוד המתגוררים אצל המטופל. החלטה שפותרת את המעסיק מתגמול עבור שעות נוספות. הבעייתיות בהחלטה היא לא שהמצב הוא לא מתאים, כי החוק באמת לא מתאים, אלא במה קורה במצב הביניים. זאת אומרת, עד שהכנסת תועיל בטובה לחוקק חוק מתאים. פה בעצם אמרו, יש וקום, אין תחולה של החוק, ולכן אין שעות נוספות בעצם לעובדים זרים בסיעוד שגרים בבית המטופל. שזה מצב שהוא בלתי נסבל, כי בעצם אומר, אדם שחי בבית מטופל סיעודי, בעצם היפותטית אפשר להעסיק אותו 24 שעות ביממה. וזה כמובן מצב שהוא לא אנושי ולא מוסרי. We are also human beings just like Israel people. So if put yourself in my shoes, how will you feel? You're working around the clock and you don't get paid for 2-3 hours. At least I'm saying minimum. How do you feel? We feel the same way, but nobody can say nothing. מדינת ישראל רואה בשילובם של מטופלים סיעודיים בקהילה דבר חיוני שיש לקדמו, אך מקצה לכך שעות טיפול ספורות בשבוע, שבמקרים רבים אינן מספקות. מי שרוצה לדאוג להוריו המזדקנים, נאלץ לזכור את שירותיו של מטפל סיעודי, מהגר עבודה ולשאת בעלויות הכבדות. יש כאן שתי אוכלוסיות מוחלשות שהמדינה משסה אותן אלה באלה. משום שמה שהיה צריך להיות זה שהמדינה תגדיר את האפשרות של מטופלים סיעודיים לחיות בקהילה ותממן את האפשרות הזאת. בעצם מה שהמדינה אומרת, אני אמנם אומרת שאפשר להמשיך לחיות בקהילה, אבל לא לוקחת על זה אחריות. תעסיקו, תתעסקו, תשלמו, אני לא בעסק. היא מטילה את האחריות על המטופלים הסיעודיים ועל בני משפחותיהם. אין ספק, כל אחד רוצה להבטיח להוריו או לעצמו הזדקנות בכבוד. אבל האם הדרך להזדקן בכבוד עוברת בהעסקה פוגענית? האם למדינה אין אחריות למצוא פתרון שבו המועסקים והמטופלים יחיו זה לצד זה בכבוד? אי תשלום עבור שעות עבודה נוספות אינו הבעיה היחידה איתם נאלצים להתמודד מגרי העבודה בענף הסיעוד. כבר בתחילת המסע שלהם לישראל הם נאלצים לשלם דמי תיווך הנעמדים באלפי דולרים. סקר חדש שערכה עמותת קו לעובד מצביע על עלייה חדה בסכומי התיווך שמשלמים העובדים לחברות כוח אדם. בחודשים פברואר מרץ ערכנו סקר בקרב עובדים שהגיעו לקבל ייעוץ בקו לעובד. הסקר מנה 835 עובדים ועובדות שהגיעו אלינו. אנחנו רואים כאן עלייה מאוד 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 חדה במהלך השנים. אם ב-2007 כדי להגיע לעבוד בישראל שילמה עובדת או שילם עובד סביב 6,000 דולר, אנחנו יכולים לראות איך ממש בחמש שנים זה זינק לסכום של כמעט 8,400 דולר עבור עובד. על אף שתשלום דמי התיווך אסור על פי החוק,
עובדים רבים משלמים אותם כאן בארץ מתחת לאפה של המשטרה. לצערנו, אם אנחנו לא נקבל תלונות, עדים, ראיות, בסופו של דבר לא נוכל להגיע להליך פלילי, ובסופו של דבר להרשעה בדין. חשוב להעביר את הנקודה הזאת, כי יש פער מאוד מאוד גדול בין סקר אנונימי שממולא, לבין אדם שמגיע למשטרה, מעיד, מתעמת, ומה שנקרא מוביל לראיות, ובסופו של תהליך לכתבי אישום. ובחזרה לסביבה שלנו. בחודש שעבר חתמה שרת הבריאות יעל גרמן על תקנות המים שמאשרות בין היתר המשך הפלרת המים למשך שנה בלבד. מהלך זה לא הפסיק אלא אף הגביר את המחאה הציבורית נגד ההפלרה. מדינת ישראל מכניסה כבר כמה עשרות שנים מים לים ופסולת של תעשיית הדשנים לתוך מי השתייה של כולנו. והגיע הזמן להפסיק את זה. מה שיעל גרמן שחררה לעיתונות שבוע שעבר, זה שהיא מתכנת לחשוב על זה בעוד שנה מהיום. ובינתיים אנחנו עדיין תקועים עם רעל בתוך מי השתייה. הכותרת בעיתון היא פשוט שקרית, כי היא מספרת שהוחלט להפסיק את ההפלרה, כשבפועל מדובר על כך שהיא תימשך לעוד שנה, ואולי תתבטל חובת ההפלרה בעוד שנה, ככה שזה עניין של יחסי ציבור, ואני פשוט לא קונה את זה. מורחים אותנו. לאחרונה הגיש מנכ"ל עמותת איזון חוזר, תביעת ענק ייצוגית נגד חברת מקורות בסך 4 מיליארד שקלים, בדרישה לפיצוי כל תושבי המדינה בגין עוגמת נפש והטעיית הציבור. מקורות בעצם לא חשפה את מה מדובר וכפתה על התושבים ללא ידיעתם את החשיפה לחומרים המסוכנים האלה. אנשים במקורות מודעים לזה. שיגידו, למים אלה אנחנו מכניסים חומצה פלורוצילית שמכילה עוד חומרים רעילים. עד למועד סגירת המהדורה לא התקבלה תגובה מחברת מקורות. ולפני סיום. עם פתיחת מושב הקיץ של הכנסת, מועלות על סדר היום אין ספור הצעות חוק שיובילו לפגיעה בציבור העובדים ולהרעה במצבם. אם גם לכם נמאס להיות הפרה הנחלבת, ואתם מוטרדים ממציאות בה יותר ויותר עובדים הם עניים, בואו לקחת חלק בהפגנות האחד במאי. יום הסולידריות הבינלאומי של מעמד העובדים. בשבת הקרובה תתקיים צעדה גדולה בנצרת החל מ-10 בבוקר. ביום רביעי, 1 במאי, התקיימו צעדות בתל אביב, בחיפה ובמג'ל קרום. פרטים ומידע על צעדות נוספות בפייסבוק ובאתר הגדה השמאלית. עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.